שלום, אני יסמין אבן, אני מלחינה ומשוררת, והפעם בחרתי להקריא לכם משל קלאסי שגדלתי עליו, של איוון קרילוב, כאן בתרגום של חנניה רייכמן, על הצפרדע והשור. בראות צפרדע השור חשקה גם היא עצמה אליו להשתוות בגודל ועוצמה. קנאה דפקה בה כספחת, מיד התחילה מתנפחת. הביטי יקירה, אמרה לחברה, איך הדבר נראה לעין? הכבר הגעתי לגודלו? עוד לא, חביבתי, עוד לא. ואיך עכשיו? רחוק עדיין. התבונני איפה כעת, איך אתמתח ואתפשט. ובכן, כאפס וכעין. חרה לה לשוטיה, במאמץ נמרץ הכפילה את אורחה, הזיעה והזיעה. לגודל שור היא לא הגיעה, אך התפקעה ממאמץ. לא יחידה היא הצפרדע, כל מאמן כוחו לשווא לחיות מעל לאמציו, סופו גם כן להתפקע.